ביקורות שבאו להעליב והם לא מתבונה. פשוט תגיד לבן אדם בום ולך לישון. כשהתחלתי הם גרמו לי להרגיש כמו מטומטם, פשוט אמרתי לכולם בום ולך. כשהתחלתי עם הרב כולם ירדו עליי מסוף, כי הייתי קטן והם חיפשו על מי לשלוף את הקינה והסינה, וכל אחר הבן שמע ונתן הרגשה שהם מושלמים ובשליטה. אבל היה איזה אחד שעוד היה מנומס ואמר לי שהבעיה שאין לי כל בס. לא חשבתם אני חם מספיק בשביל לסחוב, אתם עסוקים בלקלל ואת המוח לשטוף. מתי שירים שלי ותנסה עליי לדרוך, אני אחפור לך באוזן אתה תגמור כמו בנדור. וממשיכים בקשירים שלחת ליריקה לפקס, מחפשים על מי לרחוב, הם חושבים אני תימץ. מוציאים דיסים כמו ארנבים מכובע אוקוס פוקוס, מחפשים את מזיין אבל נשארים במוקוס. אתה כמו אנטיוכוס, אני אוציא את הסל ובוא זרקה לך בבלדה על הראש ובום לך לישון. אם לא מיציתם ורציתם אין כבר זמן, אז בום ולך לישון. שזלזלתם מה חשבתם אם חזרתם, בום ולך לישון. שזרמתם רק נפלתם סתם חפרתם, בום ולך לישון. טוב נראה שכבר עייפתם זה הזמן לבום ולך לישון. תקל ביוטיוב כמה דרמה, כולם יודעים למה כבר לא בא לי לבוא, אני שולח הולוגרמה ובוא מצנזר כל דבר כאילו משפט. תכף במקום זין הם יגידו אמה, יש רמה בין צפיות אבל כיף לעשות. כנראה יש דברים שלא נועדו לקרות, כמו הזולות בביקורות, מה הם נשים להראות? שבראפ אמור להיות בכללות ועריות. אך זה מה שרצית לא? הנה כך ראפ מלא באגו, אני בלתי מנוצח שמכוניות ויש בנות יהלומים שרשראות. אתה לא אוהב את השירים שלי, לא הבנת את השורות, אז אל תזן את השכל כאילו יש חיל. השול שאלות שלא קשורות כאילו זה בוחן פתע, פה הביט נגמר ואפילו אין פזמון. אז לסיים את השיר הזה בבום ולך לישון.